אז מה אתה אומר? אני אומר ש... שמתי לב ש... שבשיחה הקודמת שדיברנו, אתה עברת מלפתור את הבעיה בצורה של שינוי הרצון, לצורה של לשנות את המציאות. כלומר, במקום למה אני מפחד להתחיל עם הבחורה להיכנס פנימה, כאילו הלכנו סוג של החוצה, איך אני יכול להשיג אותה. או מה אני יכול לומר, או מה אני אגיד לה. נניח, לא הבנתי איך עשית את המעבר הזה, למה עשית את המעבר הזה. תראה, השאלה היא כזאת, הוא בא בבעיה, אמר, אני מפחד להתחיל עם הבחורה, נכון? אמר, אני מפחד לפנות אליה. עכשיו השאלה היא, שאני שואל את עצמי, זה מה האמת? מה יותר אמת? האם יותר אמת שהוא מפחד להתחיל איתה כי הוא מגזים במחשבה שהוא חושב שיהיה לו רע מזה שהוא יפנה אליה? או לא? כאילו, השאלה מה האמת? אם נגיד, היית יודע שהוא פונה אליה והוא הולך לקלל אותה והיא... תשפריץ על הגז במדמיה, אז אולי עדיף שהוא לא יתחיל איתה. ואז כשאנחנו ניתחנו איתו, הוא אמר, אני לא יודע מה להגיד לה. אמרתי לו, בוא תגיד לי מה אתה אומר לה, למה אני תמיד מתעקש? יכול שאני מתעקש תפרט, למה אני מפרט? כי הנה אתה רואה, שפירטנו, אמרת, אני לא יודע מה להגיד לה. כאילו זה היה, חשבתי שאתה יודע מה להגיד לה, רק אתה מפחד מה שיקרה אחרי. אתה אומר, לא, אני לא יודע מה להגיד לה. אז אם הוא לא יודע מה להגיד לה, אז האמת היא שבאמת, החשש שלו שיכול להיות שתהיה תגובה שלילית הוא מוצדק. להגיד לו מה אכפת לך שהיא תירוק עליך, תירק עליך זה נכון, זה מחשבה נכונה, זה כיוון נכון. אבל זה לא הפתרון במקרה שלו, כי הוא לא אמור לעשות משהו שהיא תירק עליו. זה נכון שהוא בתוכו צריך להגיד לא אכפת לי מכלום, לא אכפת לי אם היא תירק עליה, לא אכפת לי אם היא תדחה אותי, זה נכון. אבל במקרה הספציפי שלו זה לא הפתרון הנכון, כי הוא צריך לדעת מה להגיד לה. כן, אבל הוא עדיין מדמיין איזה משהו שיגיד לה ויקבל איזה דחייה. אבל אולי זה נכון, אולי זה משקף את האמת. אם מישהו מפחד מאריה, למה אתה מפחד ללכת לשם? כי יש שם אריה, אולי הוא יטרוף אותי. אוקיי, אולי זה נכון. אי אפשר עכשיו להגיד לו מה אכפת אשר יטרוף אותך. זה מה שאני הבנתי ממך לפני כמה מפגשים, שאמרת למה אתה לא רוצה לפחד, כי אולי אתה מפחד בצדק, ואז הבנתי שאני מפחד בצדק, שזה לא סתם שצטבל בפחד, אלא שזה נכון. אנחנו בודקים אם הפחד שלך מוצדק או לא. אנחנו הנחנו שאתה יודע מה להגיד לה, רק יש לך איזה פרנויה כזאת של מה יקרה אם היא לא תרצה אותי, כאילו שזה פרנואידיה, מה יקרה אם היא לא תרצה אותי זה מנותק המציאות. אבל אם אתה לא יודע מה להגיד לה, אז הסיכוי שהיא לא תרצה אותך הוא באמת גבוה. כן, או שמה שאני חושב שאני הולך להגיד לה, אני יודע שזה תוצאה שלילית, כאילו שזה... נכון. זאת אומרת, יש לו סוג של סלט בראש של כל מיני משפטי פתיחה כלשהם, וכאילו... הוא כבר נלחץ מהמצב שהוא לא יודע מה להגיד, אז הוא מפחד לקבל את הדחיק. כשמי שיש לו בעיה, יש לנו סיכוי-סיכון, נכון? מה הסיכוי שזה יקרה ומה הסיכון אם זה יקרה, נכון? האם זה יקרה ואם כן אז מה, נכון? בעולם אידיאלי אנחנו צריכים להצמד לאמת, לבדוק גם את הסיכוי וגם את הסיכון. וקודם כל הבנת, בעולם אידיאלי צריך לבדוק גם וגם. לא לדלג, לא להגיד טוב, בוא נלך רק על הסיכוי, רק על הסיכון, צריך לבדוק גם וגם. אני אומר יותר מזה, כשאני עוזר לבן אדם, אני מנסה לבדוק איפה הוא הכי הרבה משקר את עצמו. קודם כל אני בודק איך יהיה לי הכי קל לעזור לו. ואז כדי לבדוק, אני בודק איפה הוא משקר את עצמו את השקר הכי גדול, ושם נעזור לו. זאת אומרת, אם השקר שלו... איך יהיה קל לך לעזור לו, איך יהיה קל לו לקבל את העזרה? איך יהיה הכי מהר קל... אני רוצה לעזור לו. אז אני שואל מה הפתרון הכי מהר לעזור לו? אז אני בודק את עצמי איפה הוא משקר את עצמו יותר, במחשבה על הסיכוי או במחשבה על הסיכון. Okay. האם השקר שלו שהוא חושב שהוא הולך להידפק הוא יותר גדול מהשקר שאם הוא ידפק זה רע? איפה השקר שלו יותר גדול, שהיא הולכת לדחות אותו או שאם היא תדחה אותו זה רע? אוקיי? ואז בהנחה שאת שניהם יהיה לו קל לקבל פה את המידה, אז אני אגיד לו כי אם הוא משקר את עצמו יותר פה ואת שני השקרים יהיה לו קל להבין שזה שקר באותה מידה, אז נעזור לו בשקר היותר גדול ואז פתרנו יותר את הבעיה. מה אתה אמרתי עכשיו? בסוף לא. אם הוא מפחד להתחיל עם הבחורה, בסדר? מה הסיכוי שתדחה אותך? ואם כן, אז מה? עכשיו, אני שואל את עצמי, אוקיי, איפה אני חושב שהוא משקר יותר? האם הוא משקר יותר במחשבה שהיא הולכת לדחות אותו? או שהוא משקר יותר במחשבה שאם היא תדחה אותו זה רע? איפה הוא משקר יותר? בהנחה שאני מגלה שהוא משקר יותר במחשבה שאם היא תדחה אותו זה רע. ואני חושב...
אז עכשיו, ואני חושב שאם אני אסביר לו שזה שקר, או שאני אסביר לו שאין סיכוי שתדחה אותו, ששניהם רעים באותה, שאני יכול להסביר לו שזה שקר וזה שקר, אבל איפה הוא יותר, בהנחה שאת שניהם אני יכול להסביר לו באותה קלות, ואת שניהם רבים באותה קלות, איפה הוא יעזר יותר, אם אני נטרל לו את השקר היותר גדול. לא, באיפה שהוא יותר משקר. בהנחה שאת שניהם אני יכול לשכנע אותו. אני יכול לשכנע אותו שאין סיכוי שהיא תדחה אותו, ושאם היא תדחה אותו זה לא רע. אני יכול לשכנע אותו את שניהם. באותה רמת קלות אני יכול לשכנע אותו את שניהם. מה אני עדיף לשכנע אותו? איפה שאני חושב שהוא משקר יותר גדול. מה זאת אומרת משקר יותר גדול? אני אסביר עוד פעם. נניח שאין סיכוי שהיא תדחה אותו בכלל, ואם היא תדחה אותו זה בכלל לא רע. והוא חושב שיש 20% סיכוי שהיא תדחה אותו, ואם היא תדחה אותו זה 80% סיכון. אז איפה הוא יותר משקר? תסתכלו. נגיד שהוא אומר ככה, יש 20% סיכוי שהיא תדחה אותי, ואם היא תדחה אותי זה 80% סיכוי שזה, סיכון שזה רע. אז איפה שיקרה יותר? בסיכוי או בסיכון? בהנחה ששניהם אפס. שהאמת היא שהיא גם לא תדחה אותו וגם זה לא רע בכלל. בסיכון. בסיכון. יפה, אז איפה הוא יקבל אותו? אז הפחד שלו, הפונקציה של מה זה? של אחד כפול השני, נכון? כמה סיכוי, כמה סיכון, ביחד זה... וזאת אומרת שאיפה הוא יעזר ביותר, אם אני אפריך את השקר היותר גדול שלו, נכון? יפה. עכשיו, אם את שניהם קל לי להפריך באותה מידה, זאת אומרת, אם אני יודע שאני אקדיש שזה 5 דקות, אז זה 5 דקות, הוא ישתכנע במה שאני רוצה ויש לי רק 5 דקות, אז אני אעדיף להפריך את השקר היותר גדול שלו, נכון? זאת אומרת, אני אעדיף לשכנע אותו בסיכון. עכשיו, מה שבדרך כלל קורה אצל אנשים, זה שהשקר שלהם הוא לגבי הסיכון. בדרך כלל, בממוצע, אנשים שמפחדים לפנות לבחורה, בדרך כלל, לא בהכרח, הרבה פעמים זה השקר בסיכון. הם מפחדים שהיא תגיד להם לא, ואז הלך עליהם. כי הסיכון גם זה הסיבה שהם מפחדים מהסיכוי, לא? Hmm? למה אתה לא רוצה להתחיל עם הבחורה? שהיא לא תדחה אותי. כן, אז זה מה שאני אומר. אם הוא לא היה מפחד שהיא תדחה אותו, אז מן הסתם... אולי אני מפחד גם אם היה סיכוי גבוה שהיא תדחה. אה? אז כאילו, זה מחייב את שניהם, זה הכוונה שלי. אם מורידים את הסיכון. כן, דמים, אבל גם אם הוא היה חושב שהם סיכוי שהיא תדחה אותו, גם לא הייתה בעיה. בכל מקרה, במקרה שלו, מה שאני הבנתי, שהמחשבה שלו שיש סיכוי גבוה שהיא תדחה אותו, הוא לא שקר. המחשבה שאומרת, יש סיכוי גבוה שהיא תדחה אותו, סליחה. המחשבה שאומרת, אנחנו מנסים לנתח מה האמת. אז הוא מתאר תופעה שהוא אומר, אני לא רוצה שהיא תדחה אותי, אבל אני גם לא יודע מה להגיד לה בכלל. עכשיו, אם הוא לא יודע מה להגיד לה, אז יכול להיות שבאמת, כאילו, יכול להיות, שנייה, יכול להיות שיש סיכוי גבוה באמת שהיא תדחה אותו. וזה לא שהוא פרנואיד לגבי הסיכוי שהיא תדחה אותו, למרות שנגיד שהוא פרנואיד, שאם היא תדחה אותו זה סוף העולם. נכון, אבל זה לא הדרך הנכונה עבורו, כי הדרך הנכונה עבורו זה להגיד לו מה להגיד לה פשוט. כן, אבל שאלה למה? שאלה למה? אני מבין שפה... כי זה הפתרון. זה השורש של הבעיה. לא, כן, אבל זה מה... לא, כי אנחנו פותרים את הבעיה יותר נכון. אם הוא לא משקר פה... אם הוא לא יודע לנסוע, ואנחנו נגיד לו מה אכפת לך לעשות תאונה, או שאנחנו יכולים ללמד אותו לנסוע, לא עדיף שנלמד אותו לנסוע. נכון, אבל העניין הוא שיש מה עדיף ויש מה הוא לא מצליח לקבל, כי זה היה נראה שכאילו יותר קשה. אני אגיד לך במה הוא שיקר, אני אגיד לך מה הוא שיקר. המחשבה שאומרת שיש סיכוי, תראה, יש לנו סיכוי סיכון, נכון? כשאתה אומר יש סיכוי גבוה שהיא תדחה אותי, המחשבה שהוא חושב שיש סיכוי גבוה שהיא תדחה אותו, היא אמת או שקר, בהנחה שהוא לא יודע מה להגיד לה, היא אמת, נכון? המחשבה שאם היא תדחה אותו זה אסון, זה אמת או שקר? נגיד אמת חלקי, נגיד. אבל איפה פה השקר הגדול? השקר הגדול הוא בזה שהוא חושב שמחויב שהיא תדחה אותו. כשאנחנו מטפלים בסיכוי, יש שתי דרכים לטפל בסיכוי. אחד, להגיד לך לא נכון, אין סיכוי, לשכנע אותך שאין סיכוי. שתיים, להסביר לך מה לעשות כדי לשנות את רמת הסיכוי. נכון? כשאנחנו מנסים לפתור סיכוי-סיכון, אנחנו מנסים לפתור סיכוי סיכון, אפשרות אחת זה לשכנע אותך, לא נכון, אין סיכוי, האריה לא יקפוץ עליך. אפשרות שנייה לשכנע אותך, לא נכון, אין סיכוי כי אנחנו נשים אותו מאחורי סורגים.
הקטנת הסיכוי היא לא רק בדרך של רעיונית, היא גם בדרך פרקטית. לפעמים פרקטית תעשה את זה ואת זה ולא יהיה סיכוי. עכשיו, אתה הנחת, לך הייתה הנחת יסוד שיש סיכוי גבוה שהיא תגיד לך לא, שזה אמת. ואם היא תגיד לך לא, זה רע, שזה גם זה נגיד אמת. אבל אתה טעית במחשבה שאומרת שמחויב שהיא תגיד לי לא. כי אתה הנחת שאין שום דרך לדעת מה להגיד לה, כאילו אין לי מושג מה להגיד לה, אז כנראה שהיא תגיד לי לא. אבל למה זה לצאת בהתחלה? לא, ברור שהיא... רק חשבתי ביחס לזה שאני כרגע לא יודע מה להגיד, אז מחויב שהיא תגיד לי לא. מה? רק חשבתי שבגלל ש... כרגע אני לא יודע להגיד, אני לא... אני לא טוען שכרגע פתרנו את הבעיה, עדיין לא פתרנו אותה עד הסוף, אבל אני טוען שללמד אותך מה להגיד לה כדי שהיא לא תגיד רע. זה יכול להיות, אפשר לשנות את זה שאני כן יודע מה להגיד. קודם כל לא שיקרת אף אחד, שיקרת את עצמך, אני אגיד לך במה שיקרת את עצמך. המחשבה שאומרת מחויב שהיא תגיד לי לא, היא מחשבה שקרית. אין לי מושג מה להגיד לה, לא ניתן לדעת מה להגיד לה, אין לי מושג מה אומרים לה, היא בטוח תגיד לי לא. לא נכון, היא בטוח תגיד לך לא רק אם אתה לא תחשוב מה להגיד לה. אולי אם אתה תדע מה להגיד לה, לא תגיד לך לא. אולי יש דרך לדעת מה להגיד לה, וכשאתה תדע מה להגיד לה, איך להתחיל איתה, אז היא לא תגיד לך לא. חשבת שאי אפשר לדעת מה להגיד. כן, אבל גם לא חשבת שאפשר, לא ידעת איך אפשר, ידעת איך אפשר? זה שלא ידעתי איך אפשר, לא אומר שחשבתי שאי אפשר. לא משנה, באופן יחסי, חשבת שיש סיכוי שהיא לא רוצה אותך, ולא... זה כרגע שאני לא יודע מה להגיד, שזה נכון. נכון. אז התועלת הכי מהירה, זה להסביר לך, תקשיב, אתה מפחד מהאריה. במקום להגיד לך, אין סיכוי שהאריה יטרוף אותך, במקום להגיד לך, מה אכפת לך שיטרוף אותך, אני אגיד לך, תקשיב, תקשור אותו, והוא לא יטרוף אותך. שזה הקטנת הסיכוי בדרך של לשנות את המציאות. ולכן הלכנו איתו לכיוון הזה. אז רגע, אז הוא שיקר בקטגוריה של הסיכון, כי אם הוא אמר, הוא שיקר את עצמו בכך שהוא חשב שמחויב שהיא תדחה אותו. אם, השאלה היא מחויב שהיא תדחה אותו כאשר הוא לא יודע מה להגיד. אבל אם הוא לא יודע מה להגיד... הוא חשב שתדחה אותו באופן כללי. לא משנה, גם אם הוא כאילו אין לי סיכוי לדעת מה להגיד. הוא רואה בחורה, כן. והוא לא פונה אליה, כי הוא מניח שהיא תגיד לו לא, ושאם היא תגיד לו לא זה רע. זה שהוא מניח שהיא תגיד לו לא, זה שקר. אבל הוא לא סתם חושב שהיא תגיד לו לא. כי יש אפשרות שהיא, נכון, לא בגלל שהיא לא באמת תגיד לו לא, אלא בגלל שיש אפשרות שהיא יעשה משהו שהיא לא תגיד לו לא. רגע, השאלה, איפה השקר? אם הוא אומר לעצמו שהיא תגיד לו לא, זה מחויב לו, כאשר הוא לא יודע מה להגיד לה, זה אמת. כאילו אם אתה לא יודע מה להגיד לה ואתה בא ומגבל, אז אתה... נכון. השאלה אם הוא שיקר בזה שהוא... בזה לא. לא מש... השאלה אם הוא שיקר... בזה הוא לא שיקר, הוא שיקר בזה שהוא לא ידע שהוא יכול להגיד לה משהו שהיא לא תגיד לו לא. סבבה. זאת אומרת, אתה אומר שכאילו הוא אמר לא, אין סיכוי, לא משנה מה אני אעשה, לא משנה מה אני אגיד... בן אדם לא נכנס לחדר. כן. למה אתה לא נכנס לחדר? כי החדר חשוך. ואני מפחד ליפול ולהתעקע באיזה משהו. אוקיי, מה הסיכוי שהחדר חשוך? 100%, החדר באמת חשוך. מה הסיכוי שאם הוא ייכנס לחדר הוא ישבור ראש כי הוא חשוך? 100%. אז מה נשכנע אותו? נשכנע אותו שמה אכפת לך שתיפצע? נשכנע אותו מה הסיכוי שהחדר חשוך? או נגיד לו, תדליק את האור, הנה יש פה פנס, תדליק את האור. אבל זה ברור. אז זה נקרא לשקר, כי אם אתה אומר אני לא נכנס לחדר כי הוא חשוך ואתה לא חושב על זה שיש לך אפשרות להדליק את האור, זה סוג של שקר. לא, אבל... החדר באמת חשוך אבל, אם אתה מספר לעצמך שאין אפשר... למה אני לא נכנס לחדר? כי אני חושב שאם אני אכנס אני אפצע. רגע, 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 אבל זה שהוא חשוך זה לא מחויב, ויש אפשרות גם להדליק את האור. נכון. הסיבה לא מחויבת. נכון? שואלים האם הסיבה מחויבת? כן, שואלים האם הסיבה מחויבת? האם זה שהיא תדחה, האם הסיבה, האם תדחה אותי, זה הסיבה, התוצאה יהיה לי רע. האם מחויב שיהיה לך רע, האם מחויב רע סיפור. אבל האם הסיבה מחויבת? האם מחויב שהיא תגיד לך לא? לא מחויב, אפשר להדליק את האור.